היי, אני כאן, כמו שאתם רואים, עם פיג'מה באמצע הלילה. זה יום כמובן, בוקר לקום, להתעורר. החלטתי לעשות סרטון ראשון. התיאור הראשון שלי זה אז שאני מדברת. טוב, בקיצור, נעבור אל הצלצול האמיתי. הצלצול האמיתי. סתם, מהירי כזה. אתם יודעים שאני למדתי וראיתי וחזרתי ואמרתי שאני יודעת שאני אגרוא וכל הדברים האלה, ואני טוב, אני אחזור לכם שנייה אחת, אני אתלבש רק רגע. אל תדאגו, אני מתלבשת מהר. אני כבר מסיימתי עם הנסת סרוקת רגע עם גומיה אדום. מה? רגע, הנה הגומיה. אני לא ככה שעושה איתה קוקו. ועכשיו אני מוכנה. כמו שאתם רואים, זה חולצה מיוחדת. כאילו קצת כאילו חכו. הנה זה כזה כאילו חצי מקופל, חצי ככה, וזה לא שאני עשיתי את זה ככה זה, והחדר שלי קצת מבולגן, אני לא היה לפתוח בו וזה, ויש כאן לנו, בוא נראה, ג'קוזי שאני מתקחת בו. תראו, ג'קוזי ענקי. וואו, יש פה אפילו את הצל שאמרה. טוב, קצת בלגן שירותים. אני תמיד נסיכה, מסוגלים את החדר, אז לא אכפת. בקיצור, סרטון ראשון, תעשו לייקים. רגע, רציתי לדבר איתכם על משהו. זה קוקו, מי שראה סרטון שילד אמר שמי שעושה לו לייק מקבל אייפון או לא יודעת מה, 7 או 8, אז אין, דביל מי שהאמין לו. אני עשיתי לו פוז כי דביל מי שהאמין לו. להגיד לכם למה? כי איך הוא ידע איפה אתה גר, מה המייל שלך, כאילו, ומבוא יהיה לו כסף. נחזור אליכם בסרטון השני שלי עם משל. טוב, ביי ביי.